שלום לרב יחזקאל פורבר, אביהם של אלעזר ודובי שנפצעו בפיגוע ליד העיר העתיקה במוצאי שבת. שלום וברכה. אתה משוחח איתנו מבית החולים הדסה הר הצופים, באת לבקר את הבן שלך אלעזר. ספר לנו קודם כל, מה שלמה? כן, ברוך השם, אני חייב להתחיל בהודעה להשם שהבן דובי, שהיה מאושפז בשערי צדק, כבר השתחרר אתמול בבוקר. אלעזר נשאר להמשך מעקב, ונקווה בעזרת השם שבשעות הקרובות הוא גם כן ישוחרר לביתו. והודעה להשם על רוב רחמה ורחסדיו, אלעזר ודובי קיבלו קליע בכתף שעבר מצד לצד, והניסים הגדולים שראינו פה, הרי סנטימטר לפה לפה זה היה יכול להיגמר אחרת. אני חייב להגיד שאני חוזר עכשיו גם מהיישוב שלנו, טלסטון, ברוב עם, דובי אמר היום את ברכת הגומל, התרגשות גדולה, חזה בקהל. אתמול שני הבנים התאחדו, ראינו את התמונות, היה מרגש. כן, זה היה מאוד מיוחד שכאשר דובי, שהיה בזמן הפיגוע, פינו אותו לבית החולים שערי צדק, שהשתחרר, הדבר הראשון שהוא רץ והבאנו אותו, לראות את אח שלו מחלים פה בהר הצופים, באמת זה היה מאחזי ומיוחד ומרגש, משמח את כולם לראות את זה. מה הם באמת מספרים על רגעי האימה של הפיגוע? הם מספרים שהם היו בכותל המערבי, במוצאי שבת, זו תקופה של בין הזמנים, הלכו להתפלל, להודות להשם על העבר ולבקש על העתיד. אחר כך הם עולים במעלה ההר לכיוון קבר דוד, שמדי מוצאי שבת יש שם תמיד, זה מקום של תפילה ושמחה וריקודים. כאשר הם יוצאים מקבר דוד לכיוון התחנה של קו שלוש, מגיע אוטובוס אחד, מלא... עד אפס מקום, האוטובוסים שיוצאים מהכותל, שהכותל מלא ואין מקום לזוז וזה נס גדול בפני עצמו, האוטובוס חולף על פניהם ועובר, העלה כמה אנשים ככה, שאחרי שתיים שלוש דקות מגיע אוטובוס אחרי קו שלוש שיחסית הוא היה די ריק וככה נמנע עוד אסון הרבה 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 פחות ממה, ש, ממה שהיה יכול לקרוא בסייעתא דשמיא ואז הם רואים את האוטובוס עמדה שם אישה מבוגרת עם איזשהו עגלה שהיה צריך לעזור לה לעלות במסוע, בכבש, מהדלת האחורית אלעזר עומד לה, עוזר לה לעלות אני דרך אגב רואה את האישה הזאת, היא גם כן הייתה פגועת חרדה, מאושפזת בשרי צדק, סיפרה לי על אלעזר כמה הוא עזר לה שם באוטובוס ואז שהוא מנסה לעלות אותה לאוטובוס בבת התחל, בבת אחת מתחיל רגעי האימה, הלחץ והחרדה, צעקות היסטריות, קולות של רסיסי נפץ לכל כיוון ואז אנשים צועקים לשכב על הרצפה, הם לא ראו את המחבל, אבל מהצעקות וההיסטריה הבינו מיד שהמחבל נמצא שם, אלעזר אומר לי איזה פחד מוות, אתה לא יודע כל רגע מאיפה הוא מגיע לך. ותוך כדי, הייתה שם הילדה של אלעזר אז סיפר לי שצעקה בבחיות, הוא לא הבין בדיוק זה אבא שלה בחוץ או אח שלה בחוץ, אלעזר שבידע המקצועי גם מגיש סיוע של עזרה ראשונה מר, רץ מיד, הוא אומר, עם כל הפחד, עם כל הזה, רץ וזינק לעבר הפצוע שהיה בצורה מורכבת מאוד, חסם לו את העורק, ואפשר לומר שהוא עזר רבות להציל את חייו, ככה עוד בדרך שפינו אותו לבית חולים, אומר לי הפרמדיק, הבן שלך ברוך השם במצב טוב, כמה הוא סייע לנו תוך כדי פציעתו להציל שמה ולעזור ולסייע. ואיך כל זה עבר עליך כאבא? איך זה עבר עליי? כמובן שאבא שומע שהבן מתקשר, נפגעתי בפיגוע. עם הכל שהבן מספר, הכל קל והכל טוב, החששות נמצאים. אתה רץ מיד, רק אתה לא יודע בהתחלה לאיפה לרוץ, כי הבן אחד מפנים לבית חולים הזה, והבן אחד לבית חולים הזה, אבל ברוך השם... כאשר אתה שומע בכל זאת שמשוחחים איתך בטלפון ותודה להשם שניצלנו בנס, זה בכל זאת יותר נותן את ההרגשה הרגועה. טוב, הפיגוע קרה קרוב מאוד לכותל המערבי, אתה מאמין שבקרוב גם תחזרו לשם? כמובן שבדברים האלה אנחנו צריכים לדעת תמיד גם מצד אחד ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, ומצד שני לדעת שלא יהיה את הסכנות הביטחוניות. כאשר אפשר ללכת לבוא ולהתפלל עם כל הזהירות הנדרשת ובעזרת השם אני חייב שוב פעם לבוא ולהגיד שאנחנו בודקים ומסתכלים וחושבים על זה קצת בעומק זה עוד הפעם מעלה לנו את הנס הגדול והעצום שקרה פה שגם אלעזר וגם דובי, כל אחד חדר לו קליע מצד אחד, מצד אחד בגוף לצד שני ולא קרה להם כלום, ממש פצועים קל ובעזרת השם אלעזר גם כן השתחרר. אני חייב להודות גם לצוותות המסורים פה בהר הצופים במחלקת האורתופדיה על ההרגשה המיוחדת והנינוחה והמסורה וכן לדובי, הצוות בשערי צדק ומכאן החלמה מהירה לכל הפצועים שכולם יחזרו במהירה לביתם ושאנחנו נמצאים בירושלים ובני ירושלים, עיר הקודש במהרה בימינו, ונוכל כולם לחזור לירושלים בצורה שקטה, ותחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים, אמן כן יהי רצון. טוב, תודה רבה, ושתהיה רפואה שלמה. אמן כן יהי רצון, תודה לכם.